החזקתי אותו קודם, אני רוצה לזרוק אותו כדי שאני אראה לכם. רגע, תקעו לי, לזרוק אותו שמן. זרקתי. אז אני יודעת איך להחזיר אותו. בוא נראה. לכם רוצים לראות טריק? יש את הארנב הזה. אתם לוקחים קונוס, אני לא לכם מאיפה. לא, אני לקחת אותו מכאן, כי ראיתי. שים ככה, כאילו הוא כזה עושה לכם, הוא כאילו פותח את הפה. טוב, אז בקיצור בוא נמשיך. אז איך עשיתי אותו? בוא נראה לכם. ניקיתי עם הזה. אז בוא נראה לכם. אם אני שמה את זה, רגע, אמור לעבוד לכם, פשוט לי זה לא עובד כי לי יש את זה, אבל אם אתם שמים פה, אני רוצה לכם את הצמר גפן המתוק הזה, גם ראינו לכם פה תמונות, ועוד מהאיש הזה, אם אני שמה את זה עליו, הוא עושה או, וכל שנייה אם אני שמה, הוא עושה, רגע, או, כזה, עושה, עם הפה כזה, הוא כזה, בקיצור הבנתם, אז עוד משהו, אם רוצים איך אני עושה את כל אלה, אני רואה את זה קודם מהטיקטוק, אני כותבת סודות, טוקבוקה סודות, ואז כזה אני מגלה, ואני כאילו, אני כזה רואה את הכל, אני לא רואה אותם ככה, יש כאלה שאני סתם לוקחת ממקומות, נגיד האישה הזאת, לא זאת, זאתי של האדם, לא, כן, היא, וואי נו, מבלבלת, הנה היא, העסקתי אותה בכלל מתוך זה. פה היא הייתה עובדת, ככה מצאתי את האישה הזאת, הבנתם? בקיצור, ואני רוצה לשים אותה לאוסף, וגם את אני אראה לכם, גם אותו, העסקתי אותו איפה שיש את המתנות. אם אתם רוצים שאני אראה לכם איך אני עושה אותם, תכתבו לי בתגובות, ואז אני אראה לכם, כי אני שמה את כל הדברים שאני משתמשת פה בדברים האלה, איפה שפה, ואז ככה אני לא צריכה לקחת אותם, והם נשארים לי פה, ואני לא צריכה כל הזמן ללכת לאיזשהו מקום. אבל עדיין אני אלך, כי אני רוצה לראות איך עוד משיגים עוד. אז בקיצור, אני אספור ואני אגיד לכם כמה יש פה, אני אכתוב למטה, תראו פה למטה, ואני אהיה בשוק. טוב, אז ביי, אם אתם רוצים תגובות.